לשם הוא ניסה למשוך את זה. השאלה מה האמת? מה האמת? זה לא חשוב. מה האמת? זה שאלה מעניינת. שאלה מעניינת, אבל בוא נניח שכרגע לא מעניין האמת. בוא נניח משהו אחר. בוא נניח, השאלה היא איך הוא, ריכוז, איך הוא יכול לשכנע את עצמו שלא הוא רוצה את מה שהוא רוצה. זה מישהו אחר רוצה. איך הוא יכול להביא את עצמו למצב שכשהוא רוצה משהו, הוא מרגיש שזה לא רצון שלו, שזה רצון של מישהו אחר, עד כדי כך שהוא יכול להגיד לא אכפת לי שזה לא יקרה, כי זה לא אני רוצה, זה מישהו אחר רוצה את זה. עד כדי כך שאפילו לא תדע שהוא רוצה את זה, כי זה כל כך לא קשור אליך, שאתה אפילו כבר לא יודע שהוא רוצה את זה, כי זה לא אתה. אתה, אני אתן לך דוגמה. אתה יודע מה הוא רוצה עכשיו? יפה, למה? כי זה לא רצון שלך, נכון? יפה. זאת אומרת, אפשר להביא אותך למצב שאתה כל כך תחשוב שזה רצון של מישהו אחר, עד כדי כך שאפילו כבר לא תדע שמישהו אחר רוצה את זה. זה עובד ככה, נגיד שמרביצים לך, אני לא רוצה שרביצו לי, יש, זה לא אני לא רוצה שרביצו לי, זה מישהו אחר לא רוצה שרביצו לו, או מישהו אחר לא רוצה שרביצו לי, ואם אתה באמת תצליח להגיע לחוויה של איזה רצון של מישהו אחר, אז יכול להיות שאתה גם תגיע למצב שאפילו כבר לא תדע שהוא לא רוצה את זה, כי זה רצון של מישהו אחר, אני מתעסק בשלי ומתעסק בשלו. זה רק חווה את הרצון הזה, אבל זה לא הרצון שלי. כן, אבל למה יותר מזה? אני אמרתי יותר מזה, שאתה גם לא תחווה את יותר, אם אתה חווה את הרצון שלה כרגע, אתה חווה את הרצון של השכן, כי זה שלו, כי זה שמישהו אחר לא שלך. אני אומר שאתה יכול להגיע למצב שאתה גם לא חווה את הרצון שלך, אתה אפילו לא יודע עליו. אבל מצד שני, אם אתה פשוט... גם נפיצות בסוף. נכון. אבל אם אתה חווה את הרצון שלך, אבל אתה תשאר בצד שלא סובל. שמה? אתה תשאר בצד שלא סובל. כן, אני אשאר דבר באמת. אתה לא סובל, אבל אתה לא סובל, נכון? אם זה אפקטיב. מה אתה רוצה לסבול? מה אתה רוצה לסבול מחוץ לאברבנל או לא לסבול באברבנל? מה אתה רוצה? אבל גם השאלה הפוכה, גם השאלה... רגע אחד, רגע אחד. מה אתה רוצה? לסבול מחוץ לאברבנל או לא לסבול באברבנל? מה אתה מעדיף? מה אתה לוקח? מה אתה לוקח? זה מה שאתה אמרת. אתה מכיר עוד אפשרות? לא. תראה, יכול להיות עוד אפשרויות, אבל יש גם אפשרות, זה גם אופציה. לא אכפת לי למות בעצם. מה? לא אכפת לי למות. איך הגעת ללמות עכשיו? איך הגעת ללמות? דרך אגב, מה שאתה מדבר עליו, יש פרקים פה, בעליות אלוהים, שמדברים על הנושא הזה. איזה פרקים אנחנו נקראים? על ההזדהות עם הרצון, שזה לא רצון שלך, התכחשות לרצון העצמי, יש שם כל הז'אנר הזה של הרצון שלי או לא שלי, זה יושב שם. הכיוון הזה, כן. הכיוונים הלא הגיוניים האלה יושבים בספר הזה. אני רק מפנה אותך, אני אומר לך לאיפה זה מגיע. עכשיו, השאלה היא, זה איך מפתחים את הכיוון הזה. אוקיי? איך בן אדם יכול להביא את עצמו למצב, זה כמו לדוגמה, נגיד, המלצת הגשה. נגיד שיש לך אוכל ויש כתוב איך מומלץ להגיש אותו, איך מומלץ להכין אותו. אתה לא מחויב, אתה אומר זה, הוא המליץ להגיש את זה ככה, אני יכול להקשיב, יכול לא להקשיב. השאלה היא איך אתה יכול להביא את עצמך למצב שכשאתה תרצה משהו, אתה תרגיש שזה רק המלצה. זה רק... אני יכול לרצות, אני צריך לא לרצות את זה. זאת אומרת, עכשיו נגיד לדוגמה שאתה... אתה חי, יש לך רצונות ואתה אומר, הם שלי, הם שלי, הם שלי, אתה נואב והם שלי. אם יקרה משהו הפוך, אתה סובל. אבל אתה יכול להגיע למצב שאתה אומר, אני נמצא פה, הרצונות נמצאים פה, אם אני רוצה אני מזדהה איתה, ואז אני במשחק של הטוב והרע. אם אני לא רוצה לא מזדהה איתה, ואז אני לא במשחק של הטוב והרע. שאלה היא איך עושים את זה. מי הביא? הבנו בכלל את הרעיון? אני לא יודעת את הבעיה. לא הבנת את השאלה? אני אסביר. לא, מה הבעיה? ביומיום. יש לו מצבים שהוא לא רוצה את המציאות, והוא מנסה למצוא עוד טריק איך להיפטר מהסבל. יש מצב שהוא לא רוצה אותו. עד כאן הבנו? יש משהו שהוא לא רוצה. זה אתה מצליח להבין? יפה. עכשיו יש הרבה שיטות איך יש כל מיני טריקים איך להתמודד עם הסבל הזה, עם הקונפליקט. אחד, שנה את המציאות. שתיים, תרצה את מה שקורה. שלוש, תגיד לא אכפת לך מה קורה, שזה ישך לשתיים. בסדר? עכשיו, כשמתחילים לשחק עם הרצון, יש עוד טריק. טריק אחד אומר, תגיד, אני רוצה את זה. טריק שני, תגיד, לא אכפת לי. והלא אכפת לי, אפשר לפתח אותו ללמה לא אכפת לי, כי זה בכלל לא רצון שלי. אחת הדרכים לגרום לעצמך להגיע למצב שלא יהיה אכפת לך מה קורה לך, יהיה לזה שאתה מצליח לראות שהרצון שלך הוא בכלל לא שלך.
שאתה כאילו, נגיד, שכמו שלא אכפת לך מזה שמישהו אחר סובל, שאתה אפילו לא יודע על קיומו, אתה מביא את עצמך למצב שהרצון שלך, אתה ממש מרגיש שהוא של מישהו אחר. כן, אבל... או שאתה לא מרגיש שהוא שלך. אבל זה לא יעזור, כי הוא צריך להחליף אותו ברצון אחר. לא, בסדר, תשים רצון אחר. אבל הוא יכול להחליף אותו, אם הוא יכול. אבל גם ככה הוא יכול להכניס את הרצון האחר שלו. אם הוא יכול לחשוב שזה רצון לא שלו, אז במילה הוא יכול לחשוב על רצון אחר שהוא כן שלו. נכון, מה שאתה אומר, זה נכון. נכון, אבל השאלה היא כרגע, זה איפה הוא יכול לפתח בתוכו את הפרספקטיבה שאומרת, הרצון הזה הוא לא שלי. אבל זה נראה לי הוא יביא אותו למקום מאוד טוב, כאילו. למה? כי הוא... הוא לא יזדה איזה רצון שלו. לא, אבל יהיה לו פיצול אישיות. לא, לא. פיצול אישיות, בהנחה שזה רצון שלו, והוא יגיד, זה לא רצון שלי, אז זה פיצול אישיות. וגם אז מי אמר שזה רע. אבל מי אמר באמת שהרצון שלו הוא שלו? אני אתן לך דוגמה. נגיד שיש משהו שאתה לא רוצה שיקרה. מה דוגמה נגיד אתה לא רוצה שיקרה? אתה לא רוצה לסבול. נניח, אתה רוצה לסבול? באמת לסבול. לא, אתה רוצה לסבול? לא. עכשיו, כשאתה אומר, אני לא רוצה לסבול, אולי זה לא אתה לא רוצה לסבול, אולי זה מישהו אחר לא רוצה לסבול. מה זה עוזר לי? אם היית אומר, וואלה, נכון, זה לא אני לא רוצה לסבול, זה מישהו אחר, אז מה אכפת לך לסבול? שיסבול. או שהשוכן שלך. אתה פתאום גרש את זה כמו עצמו. אתה רובוט ואתה מישהו נותן לך פקודה לסבול. זה לא מקדם אותי בשיט. כזה לא הבנת מה אמרנו. אני עדיין אסבול. יש משהו שמציג לך כרגע באופן כזה בחיים? נגיד, מציג. עכשיו, אתה אומר, אני לא רוצה את המצב הזה, נכון? נכון. אם הייתי אומר לך, מראה לך, וגורם לך להרגיש שזה לא אתה לא רוצה את המצב הזה, זה מישהו אחר לא רוצה את המצב שאתה נמצא, הוא היה אכפת לך? לא, זה בואי מקדם אותי בשביל. עוד פעם, נסביר עוד פעם. הרגל שלך כואבת? לא. כרגע היא כואבת? לא. אם כולם יגידו לך, תקשיב, הרגל שלך כואבת, רע לי. עכשיו בא מישהו אומר לך, אתה יודע, רע לי. אתה אומר, למה רע לך? אומר לך, הרגל שלך כואבת. אומר, אז מה אתה רוצה? מה הבעיה שלך? אומר לך, אני לא רוצה שתיחם. אתה אכפת לך שרע לא מזה שהוא חושב שהרגל שלך כואבת? תענה לי כן או לא. לא הבנתי מה אמרתי לך. אז אני אסביר. לא, אז אם לא הבנת, תגיד לא הבנתי, אל תמשיך שאלה אחרת. אני אסביר עוד פעם. הרגל שלך עכשיו כואבת? לא. אם מישהו יגיד לך, תקשיב, רע לי מזה שהרגל שלך עכשיו כואבת. לא מזה זה. לא, אבל הוא לא רוצה שהרגל שלך תיחם. אבל לא אכפת לך שמישהו אחר לא רוצה שהרגל שלך תיחם? לא. אוקיי. עכשיו בוא נעשה אחרת. הרגל שלך כואבת? לא. אם יש מישהו שאומר, אתה יודע, רע לי בגלל שהרגל שלך לא כואבת. אכפת לך? גם לא. לא אכפת לך שרע לו מזה שאתה... מה אכפת לי מישהו אחר? מה? תגיד לי, זה בעיות שלי? אוקיי, אבל... אוקיי, אבל אם מישהו אחר רע לו ממשהו שקורה לך, לא אכפת לך? לא. אוקיי. עכשיו, תאר לעצמך שאת כל הדברים הרעים שקורים לך, היית יכול להגיד, זה לא אני לא רוצה את זה, זה מישהו אחר לא רוצה את זה. אתה מסבך אותי, אה? עזור אותי. אני לא אעזב אותך, אתה רוצה שעזב אותך? אז אל תשאל. לא, כי זה כאילו גדול עליי, אז תגיד, זה גדול עליי, אני מפחד מזה, אני לא מעדיף להסתבך משהו אחר. זהו, זה היה לי יותר כאילו... סלו, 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 סלו. מי הביצול הזה? אוקיי, הוא בכל זאת רוצה להבין. הוא רוצה להגיע למצב שאת כל הבעיות שיש לו בחיים, שהוא יוכל להגיד, זה מישהו אחר יש לו בעיה עם מה שקורה לי, זה לא לי, לי אין בעיה עם זה. יש מישהו אחר שמפריע מה שככה וככה וככה קורה לי. אבל זה גם אם הוא יצליח בשורה התחתונה, הוא יהיה חייב להחליף רצון ורצון, זה לא יעזור. למה, למה? ככה. אז הוא יחליף רצון. אם הוא יגיד שזה לא אני באמת רוצה את זה, זה הוא. הוא לא יכול להחליף רצון ורצון, לא נכון. הוא צריך משהו לקצות? לא, לא, לא. הוא יכול להישאר בניטרלי. ומה אם זה שהוא מרגיש שכן אכפת לו? הוא יגיד לא, זה לא אני, זה מישהו אחר. אבל גם ככה הוא יכול להיות בניטרלי בלי הרצון של מישהו אחר. לא, אני אסביר לך למה לא. למה? כי אם הוא חושב זה אני לא רוצה שיקרה לי רע, אז קשה לו להגיד לא אכפת לי. אבל אם הוא אומר רגע, זה שאני לא רוצה, זה לא אני, זה הוא. מישהו אחר לא רוצה שיקרה לי רע. אז לי לא אכפת. תראה, אתה שואל, הוא שואל שאלה, למה צריך... הוא שואל פה שאלה, שאלה תיגרה. הוא אומר אליכם, למה צריך לסבך את זה לזה הרצון שלי הוא לא שלי? למה צריך להגיע לשם בכלל? אם הטכניקה אומרת להביא אותו למצב שהוא אומר לא אכפת לי מה אני רוצה, אז נביא אותו לך, אתה אומר לא אכפת לי מה אתה רוצה, למה צריך להרבב את זה אם... לא, אתה יודע, מה שאתה רוצה זה מישהו אחר רוצה, למה צריך להביא את זה לשם?
אז אני אומר שאם בן אדם, נכון? זו השאלה. אז אני אומר שאם אתה במו עיניך תשתכנע שמישהו אחר שלך לא רוצה שיהיה לך רע, אז הלב שלך יהיה הרבה יותר פנוי להתייחס אחרת למצב. אם כשאתה לא רוצה משהו, אתה בטוח שזה אתה. אז אתה אומר, אבל איך אני יכול להגיד שלא אכפת לי, אבל אני מרגיש שאני לא רוצה שזה יקרה לי. אבל אם כשקורה לך משהו רע, וכשאתה לא רוצה שיקרה לך משהו רע, אתה באמת מרגיש, זה בכלל לא אני רוצה שלא יהיה לי רע, זה מישהו אחר רוצה שלא יהיה לי רע, אז מה אתה רוצה? אז יש לך מקום פנוי להבין, אני לא אכפת לי, אני מסכים איתו, אני בכלל כן רוצה שזה יקרה. שתבין משהו. להחליף מחשבה במחשבה, רצון ברצון, זה בדיוק כמו להגיד, זה מישהו אחר רוצה את מה שרציתי קודם. שתבין משהו ברציונל, אם אתה רוצה משהו, ואחר כך אתה אומר, אני לא רוצה אותו, אז איפה הלך הרצון הקודם? למישהו אחר. כאילו, זה בעצם אותו דבר, כאילו, רק אלא מה, שבדימוי זה נשמע יותר חזק, כאילו, אתה כל כך מתכחש לרצון הקודם שלך, כאילו שהוא של מישהו אחר, וכל פעם שהוא צף בך, אתה אומר, זה בכלל של השכן. לך דוגמה, נגיד שאתה לא רוצה שיקרה לך משהו רע, ואתה משכנע את עצמך שלא אכפת לך, ופתאום עולה בך הרצון, אבל אתה לא רוצה שיקרה לך משהו רע. אז אתה עוד פעם מעיף אותו, אבל אתה יכול להעיף אותו בכזאת עוצמה עד כדי כך שתגידו מיכל השני הוא של מישהו אחר ולא אכפת שהוא נמצא פה. כמו אתה תמיד תהיה בבעיה, כי הדבר הראשון שאתה צריך לעשות זה לא לשקר לעצמך. אם הוא יגיד שזה לא אני, זה הוא, זה הוא, זה הוא, הוא תמיד יהיה בקונפליקט עם השקר של עצמו. זה לא נכון. כן? אתה לא צריך לא לשקר את עצמך, אתה צריך להצליח לשכנע את עצמך. בדרך כלל כשאתה אומר את האמת זה יותר קל. אבל שאם הוא ישקר את עצמו ויגיד זה לא אני, זה מישהו אחר, אתה בטוח? 100%. איך אתה יודע? כי הוא בתוך תוכו, יהיה לו תמיד ספק שזה... אולי לא יהיה לו ספק, אולי יש דרך שיהיה בלי ספק. איך? הוא יגיד שזה אליעד אמר לי? אולי יש דרך שיהיה בלי ספק. איך? אז אתה לא בטוח שאי אפשר. אני בטוח. אתה בטוח שאי אפשר? בטוח. איך אתה בטוח? כי ברגע שאתה מתחיל לשקר לעצמך, אתה לא יוצא. איך אתה יודע? אולי אפשר לצאת מזה? אולי משקר מספיק. על דוגמה אישית. מה הניסיון שלך? כן. בסדר, אבל יש לך כל הניסיון בעולם. מה, ניסית לשקר את עצמך עוד יותר? תן לי דוגמה שנגיד שיקרת את עצמך וזה לא עבד, שלא הצליח לך. אתה תיתן עכשיו דוגמה, אני יודע למה זה לא עבד לך? כי לא שיקרת את עצמך מספיק, אלא צריך לשקר עוד קצת. לא. למה לא? זה לא יעבוד. אולי זה כן יעבוד. כי אין אישיות או אין גוף, אלא אם כן הוא יגיד שאלוהים רוצה ואני לא מוכן לשמוע את זה, שהוא יצליח להפעיל עליו את האחריות הזאת. איך אתה יודע? ככה נראה לי. נראה לי, זה לא בטוח שאי אפשר. שכנע אותי אחרת. אבל גם בעצם, נראה שהוא מוכנית להתמגן למצב שהוא ב-100% יודע שזה הרצון שלו, אז אם זה באמת הרצון שלי, אז אני גם יכול להחליף אותו. לא בעצם, זה נכון. השאלה, מה הכוונה רצון שלי, שאני חייב לרצות אותו, או שאני בוחר לרצות אותו? זה לא משנה אם יש רצון של אחר או רצון של אחר. לא, לא, לא. יש רצון שלי במובן של אני רוצה את זה ואני לא יכול להתנגד לזה, ויש רצון שלי במובן של אני זה לא שלי ואני בוחר אם לרצות את זה או לא. להגיד זה רצון שלי ולכן אני יכול להחליף אותו, זה רק אם אתה חושב זה של מישהו אחר ואתה בוחר אם לרצות את זה או לא. כדי להגיד אני יכול להחליף את הרצון שלי, אתה לשם כך צריך להיות מחוץ לרצון, להגיד הוא לא שלי ועכשיו אני בוחר להתייחס, לקחת אותו או לקחת את הרצון של ידו. אבל הרצון שלי, בלי שום קשר לזכות בחירה לרצון הזה, לא. בדרך כלל, בן אדם שאומר זה מה שאני רוצה, הוא מתכוון לומר, אני חייב לרצות את זה. וכשבן אדם אומר, זה רצון שלי, הוא לא מתכוון להגיד, אני בוחר לרצות את זה, הוא אומר, זה מה שאני רוצה, אני לא יכול להתנגד לזה. זה לא, אני חווה את זה, זה הכל. לא, חווה את זה ומזדהה עם זה, ואומר שזה שלי. טוב, בואו נתקדם. אתה, אתה. מה אנחנו מנסים להבין? איך אתה יכול לגרום לעצמך להגיע למצב שבו כשלא תרצה משהו תגיד זה לא, אני לא רוצה את זה, זה מישהו אחר לא רוצה את זה. אבל אני רוצה גם להבין איך אני ארגיש אז, תגיד אני אצליח. תגיד אני אצליח להגיע למצב שכזה, שלהגיד זה הרצון של מישהו אחר. אבל האם אני נדע לעצמי, או שאני גם... טוב, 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 בואו נתקדם, תקשיבו. השאלה ברורה, איך בן אדם יכול לגרום לעצמו להגיע למצב שכאשר הוא ירגיש משהו שהוא לא רוצה, או שהוא רוצה, שהוא ממש יכול להתנתק מהרצון הזה, ולממש לחוות ולהרגיש שזה לא רצון שלו, עד כדי כך שהוא אפילו יכול לא לדעת שיש את הרצון הזה, למרות שהוא רוצה את זה. בסדר? איך עושים את זה? אני עושה את זה באמת, שאלה. תשובה.
בודקים ביום יום בשוטף מאיפה באים הרצונות. בדיוק. עכשיו אני רוצה... בדיוק, כן, זה השאלה הבאה. איפה לוקחים את זה? בודקים מה האמת, בוא נבדוק מה האמת, אוקיי? עכשיו כך. רגע, רגע, תדעי לי להסביר שנייה, תדעי לי להסביר. מה שעושים, אני מסביר לך מה אתה עושה פרקטית. אתה יושב עם עצמי, כי לשקר לא יעבוד לך אבל חלק, אוקיי? אמרת שאתה אולי לא מספיק לשקר. נכון, בגלל שאתה לא מספיק יודע לשקר, לכן אם תשקר זה לא יעבוד לך, כי אתה לא מספיק יודע לשקר. אם תשקר עד הסוף, זה יעבוד לך ב-100%. עכשיו תסתכל, מה שאתה צריך לעשות, פרקטית, ביום יום, כשיש לך רצונות, כגון לדוגמה עכשיו, שאתה רוצה להבין אותי, שאתה רוצה לאכול, רוצה ללכת, לקום, להרים את היד, לא יודע, פעולות, רצונות, לנסות להסתכל פנימה, מאיפה באים הרצונות האלה? איך הם הגיעו אליי? איך הם הופיעו פה? מי הביא אותם לפה? עכשיו, אם אתה תיכנס פנימה, עכשיו תראה מה תגלה. יכול להיות שתגיע למצב של הרצונות האלה הם שלי, ואני לא, וזה מה שאני רוצה ואני לא יכול להתנגד, אבל מאוד יכול להיות שאם אתה תסתכל מספיק עמוק פנימה, אתה פתאום תראה שהרצונות בכלל באים במקום אחר. עכשיו, ככל שאתה תסתכל יותר פנימה ותראה יותר שהרצונות באים במקום אחר, אז אם אתה תבין את זה ותרגיש את זה, אז אתה כבר תגיע למצב שאתה תגיד רגע אחד, זה בכלל לא רצון שלי, זה רצון של מישהו אחר. אתה אמרת את זה? לדוגמה, בהמחשה, כי זה הכל דימויים, לדוגמה. נגיד שאתה חולם חלום, עכשיו נרדם חולם חלום, ובחלום אתה לא רוצה שיקרה לך משהו, אוקיי? ואתה אומר, למה אני לא רוצה שיקרה לי? ואומרים לך, רגע, אתה בכלל בחלום, זה לא אתה לא רוצה שיקרה, הוא שחולם אותך כרגע גורם לך לא לרצות שזה יקרה. זאת אומרת, זה לא אני לא רוצה, זה הוא שחולם לא רוצה שאני ארצה את זה, זה בעל שלוש, הוא יסתדר. כן, אבל אז הוא מבטא תעניש. אתה הבנת? רגע, מה שאני בא להגיד, שאם אתה מסתכל עמוק פנימה, אתה מגיע לנקודת מבט מסוימת, שבה אתה רואה שהרצונות שלך הם לא באמת שלך. אתה שמי? אוקיי, רגע. השמי. אז נגיד בדוגמה שנתת. שמי? שמי הרצונות שלך? שלך? שלי. מאיפה הם באים? למה אתה... באמת, הם שלך? כן. מה הדוגמה? אתה לא רוצה להרגיש רע, זה שלך? כן. אז אתה מרגיש רע לפעמים? כן. אז אם זה שלך, אז זרוק את זה לפח, זרוק את זה לפח. עכשיו אתה רוצה לתפוס לא מוכרח לו כלום, אני מנסה לגרום לו לחשוב שהוא אומר שלי. יש לזה כל דבר, יש לזה כמה, יש לזה כל דבר הרבה משמעויות. הרמתי יד. כשאתה אומר זה, כן, למה רצית להרים את היד? אני רציתי להרים. למה? אתה רצית להרים אותה? אני הבנתי. עכשיו שאלתי רק למה. לא יודע. אתה לא יודע למה רצית? רציתי להראות לך שזה שלי. אוקיי, אתה יכול להרים את היד. דוגמה, עכשיו אתה יושב פה. אתה אדם מרוכז? תקשיב, אתה עכשיו יושב פה. אתה רוצה לשבת או אתה יכול לעמוד? אתה רוצה לשבת אבל? למה אתה רוצה לשבת? ככה נוח. אתה יכול להגיד אני רוצה לעמוד? עשינו את פעם את המשחק הזה. מה? אז למה אתה יושב? כי אני רוצה לשבת. אתה חייב לרצות לשבת? כן. אתה חייב לרצות לשבת? אם לא, הייתי לא. אז אין לך בחירה. אז זה לא, אז אתה חייב לרצות לשבת? אני חייב לרצות משהו, כרגע בחרתי לשבת. אתה חייב לרצות משהו? כן. למה? ככה. אז שיהיה אחר. אל תרצה כלום, אם לא תרצה כלום, תפסיק לסבול, נכון? אתה מבין שאם לא תרצה כלום, אתה מפסיק לסבול במכה אחת, ולא אכפת לך יותר מה קורה? אתה מבין שאם אתה אומר רצונות, לכו מפה, והם לא חזרו, אתה זהו, סיימת. שום דבר לא יכול לקרות לך יותר. אתה מבין את זה? לא יודע, מה זה עושה? שיהיה לך יותר שום דבר רע בחיים. מה זה עושה? זה שימי על הצורך. רגע, אני רק שאלתי עכשיו, שאתה רוצה, למה אתה רוצה? מאיפה בא הרצון? מאיפה הוא בא? רואים ביטוחי, אבל מי שם אותו שם? אני שם אותו בשכל שלי? כן. לא יודע. אז איך אתה יודע שזה אתה? אולי זה מישהו אחר? אתה עכשיו לדוגמה, נגיד, יש לך שתי אפשרויות, ואתה בוחר אפשרות. תן דוגמה, נגיד, בבוקר הייתה לך אפשרות לעשות ככה או ככה, נגיד באופניים, יכולת לפנות ימינה שמאלה ופנית... ימינה. ימינה, למה פנית ימינה? למה לא שמאלה? לא, כי ככה רציתי. אבל למה ככה רצית? מאיפה זה הגיע לשם ימינה? למה לא שמאלה? למה לא להישאר במקום? תואלת.
תועלת, זה ביחס למה שהוא רוצה. אבל למה הוא רוצה את זה? להגיד, למה פליטי? מינה, כי חשבתי ששם יותר טוב. אוקיי, אבל למה חשבתי ששם יותר טוב? זאת אומרת, כי רצית את מה שיש שם, אבל למה רצית את מה שיש שם? לא, כי זה טוב במשהו. הנה, צריך? כן. אתה חייב לבחור? כן. למה? אני אעצור? אה? כן, תגיד למה בחר יותר, תגיד למה בחר יותר. זה גם בחירה. אז תבחר, לא לבחור, בזה פתרנו את הבעיה. בחרתי ימין. מה? בחרתי ימין. למה? מה זה למה? תראה, איך אתה יודע שזה רצון שלך? אולי זה רצון של מישהו אחר? של מי? אני אתן לך דוגמה. אני רוצה לתת לך דוגמה, תקשיב. אתה נכנס לבית, חדר ריק. אתה הולך החוצה לעץ, חותך את העץ, גוזם, עושה הכל, בונה שולחן. אתה רואה את השולחן בבית, אתה אומר, מי הביא את השולחן? אני. אבל אם אתה נכנס לבית, אתה רואה שולחן. מי הביא את השולחן? אתה אומר אני, אני אומר לך, מאיפה קנית אותו? לא יודע. איך הוא הגיע לפה? לא יודע. באיזה דלת הכנסת אותו? לא יודע. איפה הקבלה? לא יודע. תביא אישור זה? לא יודע. ממה הוא עשוי? לא יודע. אז למה אתה אומר שאתה קנית אותו? איך ההוכחה שהוא שלך? מה אתה רוצה להגיד? הבנת אותי? לא. אתה לוקח בעלות על משהו שהוא נמצא אצלך בכיס ואתה אומר, רגע, זה אצלי בכיס, זה שלי. נכון. זה למה זה שלך? איפה קנית אותו? לא, אתה לא יודע, של מי? אה? אתה לא מתעניין של מי זה? אני לא יודע. של השטן. מה זה של מי? אני אפילו שלך. עכשיו אתה קם בבוקר, אתה רואה בבית גופה. כן. הבית שלך גופה על הרצפה. אוקיי, עכשיו בא חוקר, בא חוקר מקרה רצח, אומר לך, אתה רצחת אותו. אתה אומר, זה לא אני. מה זאת אומרת זה לא אתה, אבל זה אצלך. אתה אומר, אבל זה לא אני. אומר לך, של מי זה? אתה אומר, לא יודע של מי זה. מה זאת אומרת, אתה לא יודע של מי זה? אתה לא יודע של מי זה, זה שלך, זה אצלך בבית, זה שלך? אתה אומר, לא, זה שאני לא יודע של מי זה, אתה יודע, אני לא אומר שזה שלי, נכון? נכון או לא? יש לי את זה מי. אה? אין, תסתכלו בהפוך. אם הוא לא יודע של מי זה והוא לא רוצה את זה, הוא אומר, אז מה אם אני לא יודע של מי זה, זה אומר שזה שלי? עכשיו אני אומר לך, אתה עכשיו הולך ברחוב. לא, אני חייב להגיד את זה על מישהו, אתה מבין? אתה עדיין לא אומר... למה? אם אתה לא זוכר שהרגת את הבן אדם, אז זה לא אתה. אם אתה עבד אצלך בבית, אומר את זמן, לא יודע, החביאו אותו פה, אני יודע מה, אין מושג איך, חוצנים, בדיוק. אבל זה לא אני, אני לא הרגתי אותו, למה? כי אתה לא יודע איך. זאת אומרת, אם אתה לא יודע מה היה, אז אתה לא אומר זה אני. מצד שני, אם אתה... קונה לבית משהו, אתה קם בבוקר והוא לא שם, אתה רואה אותו בחלום אצל השכן, הדבר הזה, אתה אומר, זה שלי, מה זה שלך, אבל זה לא אצלך. אתה אומר, מה זאת אומרת זה לא אצלי, אבל אני יודע שאני קניתי את זה ובניתי את זה ויצרתי את זה ויש לזה את החותמת שלי והכל הולך, אבל זה לא אצלך. אתה אומר, לא אכפת לי, אבל אני יודע שאני יצרתי את זה. זאת אומרת, שאיך אתה מחליט אם זה שלך או לא, לפי אם אתה זוכר איך יצרת את זה או לא. אם אתה זוכר שאתה בנית את זה, שאתה עשית את הפעולה, אתה אומר, זה שלי, גם אם זה לא אצלך. נכון? ואם אתה אומר, אני לא זוכר בכלל שבניתי את זה, אז גם אם זה אצלך, אתה אומר, זה לא שלי. עכשיו, לגבי הרצון שלך, יש לך רצון. אומר לך, למה רצית אותו? לא יודע. איך הוא הגיע לפה? לא יודע. למה דווקא ככה? לא יודע. הוא עושה לך טוב? לא כל כך. אולי תפטר ממנו, אתה יכול להיפטר ממנו? לא יודע. אבל של מי הוא שלי? איך הרב הוא שלך? מי החליט שהוא שלך? לא, של מי הוא? לא יודע, צריך לחפש. לשים שלט. חיפשת? נמצא רצון לא, של חיפשת. מי זה? חיפשת? אני? כן. אני לא חיפשתי, אני מאכפת לי שיש לי רצון. אז זהו. זה גם עליך, לא עליי. אפשר לפתח את זה? רגע, אתם הבנתם? מה אתה הבנת? מה הבנת? שמשהו, אני לא יודע, כל דבר שאני טוען שהוא שלי, אני לא יודע מאיפה הוא, אני לא יכול לטעון שהוא שלי, וגם הפוך. לא, כי באינסטינקט ביום-יום, בדרך כלל, כשיש משהו, איך אתה יודע אם הוא שלך, זאת אומרת, אני זוכר, את השיוך של זה אליי, לתהליך הבחירה שבחרתי את הדבר ויצרתי אותו או לא? אם לא, אז זה לא שלי. זאת אומרת, מצאתי משהו ברחוב. בוא נגיד, אני יושב בחדר והשכנים לילדים, מפריעים לי הילדים, עושים רעש. אז הרצון שלי זה שהם לא יהיו פה. הרצון שלי או הרצון שיש לי כרגע? הרצון שיש לי כרגע. כרגע, אתה הבנת את הדוגמה? כן. אתה הבנת את הדיוק? אם אתה אומר הרצון שלי, סגור. הרצון שכרגע עולה בי. אוקיי, אבל אפשר
כאילו, אני יודע מאיפה הרצון שלי בא שלא יהיה רעש. אולי בילדות, לא יודע, גדלתי בחדר מכונות, ועשה לי יותר מדי רעש. ולמה אז לא רצית שיהיה רעש? מה? מה? לא, כי זה לא אומר כלום. כל הרצונות שלך הם שלך בכלל. אוקיי. לא שלך? לא, זה בא בכלל. אז מה אכפת לך שהרגו לך את הילדים? זה לא שלך הרצון. נו. לא אכפת לך? מכלום? זהו, להוציא תעודה. לא, בשנייה. יש כאן חקירה, שאני חייבת לחקור אותה, שנייה, להבין. חייבת לחקור אותה? אבל זה לא רצון שלך, מה אכפת לך? אני חייבת. אבל זה לא רצון שלך, למה את חייבת? אם כל הרצונות שלך הם לא שלך, אם הרצונות שלך הם לא שלך, אז את לא חייבת כלום אותה. אוקיי, זה רצון שלי להבין אותה. אבל אמרת שהרצונות שלך הם לא שלך. את תתחיל, אני צריך להבין. הרצונות שלך הם שלך או לא? תן לי להוביל אותך. הם שלך או לא? תן לי להוביל אותך. הם שלך או לא? תן לי להוביל. לא רוצה. הם שלך או לא הרצונות? תעשה לי מניפולציה. שאלתי שאלה, את עושה מניפולציה. לא, אני רוצה לשאול אותך שאלה שמעניינת אותי. היא בכלל לא קשורה למה שאתה מדבר איתי עליה. אז לא עוד יותר לדברו. אז תן לי רגע אחד להבין, אני חייבת להבין. אני באתי לפה כי אני רוצה להבין. אז לא היית צריכה קודם לדבר בצורה מוחלטת, הרצונות שלי הם לא שלי. אוקיי, אז הרצונות שלי, אני לא יודעת אם הם שלי. בסדר, כי מלא יודעת אפשר להתקדם. ממוחלט, טוב, אם זה מוחלט, אז תעמדי מאחורי המילה שלה. אז אני לא יודעת. את הבנת? הבנתי. יש, אני באה לשאול שאלה, סבבה, יש, אני אומרת אמירה, ולא עומדת מאחריה, ועכשיו רוצה לשאול שאלה. אוקיי. שאומרים, הרצונות לא שלי, אז תעמדי מאחורי זה. אז אני רוצה עכשיו לשאול שאלה, אוקיי, אני רוצה לשאול שאלה. רצון שלך לשאול שאלה? שלי או שהוא לא שלי? זה רצון שלך לשאול שאלה עכשיו? לא יודעת. אוקיי. אז אם את לא יודעת, אז מה אכפת לך מזה? עכשיו לא קיים כלום, אני עצמתי את העיניים, אין שום דבר. כלום. שום חומר, שום מחשבה, שום דבר. אפס. מה? אפס דיבור, בסדר? כלום. אני פותחת את העיניים. מי גורם לך לפתוח אותה? אין לי מושג. אז תעצרי פה. אוקיי. אם העיניים עצומות ואין כלום, איך הן פתאום נפתחות? אין לי מושג, בסרט העיניים נפתחות. אוקיי, בסרט פתאום באה המחשבה. כן. נו, מה השאלה? השאלה שלי אומרת לי שהעיניים שלי נפתחות. אני מוצאת את עצמי גרה בבית מסוים עם הורים מסוימים. אם זה יכולה מסוים, רצה מסוים, כן, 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 כן. ואני יודעת שהכל מגיע מהמחשבות. מה שחשבתי לפני 10 שנים בא לידי קיום במציאות, אוקיי? עכשיו, גם אני לא בטוחה שאני חשבתי ולא החשיבה הקולקטיבית הובילה אותי לחשיבה שלי. האם החשיבה הקולקטיבית... מה זה קולקטיבית? מה זה חשיבה קולקטיבית? זה חשיבה כזאת. זה כיסא. כולם מסכימו שזה כיסא? פה בארץ. אוקיי. איפה לא? מי שלא קורא לזה כיסא. אז זה חשיבה של האנשים על פני כדור הארץ. לא. היא קולקטיבית. אוקיי? כולם יודעים פחות או יותר שתמרור... למה כולם יודעים את זה? מי מביא להם את החשיבה הזאת? מי גורם לכולם לחשוב את אותו דבר? הם עצמם. ומי גורם לך לחשוב שאת חייבת לחשוב כמו כולם? את חייבת לחשוב כמו כולם? לא. למה את חושבת? מה אכפת לך מה כולם חושבים? כי זה משהו, כל שקיים מתוכן. לא את, לא שלך. זה לא את, זה קול שקיים בתוכך, או שזה קול שלי שאני איך שומעת אותו? קול שקיים, שאני שומעת אותו. של מי? מי משמיע איפה הוא בא? מי משמיע אותו? המחשבה שלי. ושל מי המחשבה? מי מביא את המחשבה? אתה. מה? אתה. זאת אומרת את. לא, אני. מה? הסביבה. הסביבה? כן. הסביבה מחליטה לך מה לחשוב? כן. ואת יכולה להתנגד לזה? זה מה שאני מנסה לעשות.
אבל את יכולה? מה את חושבת שאת יכולה? אני בדקת את זה. אוקיי, אז תמשיך לבדוק. לא, אבל שנייה, שאלה. תן לי איזושהי פרצה שאני אצליח להיות שם. זה לא כל כך משנה של מי הרצון. בסוף אם תהיה בטוח במשהו, לא משנה במה, אתה תסתדר. אוקיי, לא משנה לאיזה מסקנה תגיע, רק אם תהיה בטוח בה, משם אני אתקדם קדימה, נפתור את כל הבעיות. אתה צריך בטוח במשהו קודם כל. קודם כל להבין של מי הרצון בכלל. עכשיו איפה אתה מתחיל, אתה נכנס אחורה, פנימה, קודם כל כך, עכשיו איך אתה בודק את זה? לדוגמה, אתה לוקח משהו שעושה לך רע, ואתה מזהה את השורשים, למה רע לי? כי אני לא רוצה משהו. עכשיו אתה אומר, אוקיי, אם זה רצון שלי, אני רוצה לדעת איך הרצון הזה הגיע לפה, אני לא רוצה אותו פה. אומר לו, אם אני שולט בו, אני רוצה להעיף אותו מפה. עכשיו אתה, ועכשיו, מה התשובה? מה? אתה קראת את שאלה של התשובה. לא. אני חושב שזה נכון, אבל זה מניפולציה, התשובה שנתתי. עכשיו, מה שאתה צריך לעשות זה לבדוק מה האמת. האם אני שולט ברצון הזה או לא? מה האמת? אם אני שולט, הוא שלי, לא שולט, הוא לא שלי. לא, האמת שלא, ברור. אני לא שולט ברצון שלי. ברור. אז מה השאלה? אוקיי, לא ברור. אם ברור שלא, אז גם כן שום שאלה. רצון שלך לא שלך, גם אמרנו את השאלות. אני אמרתי לך, זה מיל דעה. אולי רצון, אולי לא חייב לרצון בכלל. אני רק רוצה לחדד, כשאנחנו מדברים של מי הרצון, זה בעצם רק להקצין את העוצמה של חוסר ההזדהות עם הרצון. זה רק דימוי של השפה, שהרצון שלי הוא לא שלי, זה בעצם רק דימוי של שפה כדי להראות עד כמה אתה מצליח לראות את הרצון מבחוץ. ברמה העקרונית, אתה גם יכול להגיע למצב שאתה אומר גם הקיום שלי הוא לא שלי, גם אני זה לא אני בכלל. לא כשהרצון שלי הוא לא שלי, גם אני זה לא אני בכלל. מי אני? כלום. יותר עמוק. אוקיי, אז עכשיו אני הבנתי שאני... יש, אני זה אני, רק הרצון שלי הוא לא שלי. ויש לו לא, גם אני זה לא אני. אז מי אני? הוא לא קיים. אתה אומר סיבה באותו רגע. מה? הרגע שאתה אומר רצון, אתה אומר יש סיבה למה שאני עושה. מה אתה בא לומר בזה? אני אחר כך לדעת. שאלתי מה אתה בא לומר בזה, לא מה אמרת. אולי אין רצון. מה? אולי אין רצון, אין סיבה. תקשיב, בפשיטות, קורה משהו שהוא לא רוצה אותו. מה זה אומר? קורה לי משהו ואני לא רוצה שהוא יקרה. נכון? זה אומר, הוא אומר, כרגע קורה מה, אני חושב שקורה משהו ואני לא רוצה את הדבר. עכשיו שואלים שאלה, למה אתה לא רוצה את הדבר? השאלה למה, אבל עכשיו, אתה צריך לשאול את השאלה הזאת מספיק עמוק, עד שאתה תמצא מאיפה הרצון הזה בא. או שתראה איך יצרת אותו, ואז תפרק אותו, או שתראה שהוא של מישהו אחר, ואז גם אין שאלה. אוקיי. מה הבנת? אני, מה שאני הבנתי עד עכשיו, זה שאני צריך לתרגל. מה לתרגל? התבוננות, לא יודע, מבחוץ. לא, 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 לא אמרתי זה. לא, זה לא לתרגל התבוננות מבחוץ. לא אמרתי לך לתרגל התבוננות מבחוץ. ספציפי, ספציפי. כך, יש משהו שאתה רוצה שיקרה בחיים שלך? כן. מה הדוגמה? שאני רוצה את אהבת חיי. אוקיי, דוגמה. אני רוצה למצוא את אהבת חיי. עכשיו, מה שאתה צריך לעשות זה כזה דבר. לקחת את הרצון, שזה מוצר מוגמה, רצון סופי. אני רוצה אהבת חיי, רצון. לשאול, מאיפה בא הרצון? למה אני רוצה את זה? למה דווקא ככה? למה לא אחרת? כל שכן, כשאתה יודע שכשאתה רוצה משהו, זאת גורם לך גם לסבול. גם לסבול. אתה אומר, לא רק, כאילו זה כמו שמצאו לך גופה בבית, ומצאו על הגופה הזאת הרבה כסף. עכשיו אומרים לך, אוקיי, של מי זה? אם תגיד שזה שלך, הכסף שלך, אבל זה גם נשאר ברצח. אם תגיד זה לא שלי, אז גם הכסף הוא לא שלל אותך, זה של מישהו אחר. עכשיו אתה צריך להגיד מה אני מעדיף, את הכסף או למשל כמו שם את הרצח. ואתה צריך לחשוב, ואתה בעצם צריך לבדוק אם הכסף, אם יש מספיק כסף כדי לשלם לעורך דין, ושעדיין יישאר לך. אז אתה גם יכול לקחת את הדין, זה שלי, לקחת אחרות על הפשע, הכסף שלך, אתה מקצה חלק לעורך דין, הוא מוציא אותך מהפשע, נשארת רק עם הכסף. נו, ומה זה התהליך הזה? רגע, רגע, אני בא להגיד משהו, ברגע שאתה אומר, אני רוצה למצוא את אהבת חיי, אתה בעצם מאמין את עצמך, כי כל יום שאתה לא מוצא את אהבת חיי, חרה לך. מצד שני, אתה אומר, לא, אבל אולי אני אצליח ברצון הזה להשיג את אהבת חיי, ואז יהיה לי יותר טוב. אתה מבין? בכל מקרה, מה שאתה צריך לעשות זה לקחת את אני רוצה את אהבת חיי, לקחת את הרצון הזה. לדוק מאיפה הוא בא, מה זה הרצון הזה? מה הוא עושה שם? נו, ולמה אני רוצה לבדוק? אתה צריך לבדוק.
תגיד לי, זה באמת משנה שאני חאובה משם? מה מהחלה? מה? לא, תקשיב, אם זה... השורה התחתונה שהוא אומר רצון שלי, לא, אם הוא אומר רצון שלי, שוב, נכון, לא, אני אמרתי קודם את השורה התחתונה, אני אחזור עליה עוד פעם. יש, מאיפה הרצון הזה בא? הוא שלי. מה זה אומר שלי? במובן של אני רואה פה ומרגיש פה שאני רוצה אותו, במובן של אני יודע למה אני רוצה אותו, אני יכול לשלוט בו, אני יכול להגיד לו אני לא רוצה אותך, אני יודע איך יצרתי אותו, אני יודע למה יצרתי אותו, אני יודע עליו הכל. כי אם אני רוצה, אני רוצה אותו, ואם אני לא רוצה, אני לא רוצה אותו. זה נקרא רצון שלי. אז תשאל, במי אומר לי אם אני רוצה אותו לרצות אותו או לא? השאלה אחרת. רגע, אפשר שנייה? רגע. אבל יש לא רצון שלי. ב-100% אני לא שולט בו, ב-100% הוא לא בשליטתי, ב-100% כלום. ואז אתה מבין שזה בכלל לא בשליטתך, אם אין לך טוב או רע. וגם מה אתה סיימת? השאלה שלי היום מתחילה הייתה... מה, הבנת? רגע, מה אתה רוצה לשאול? לא, אני לא הבנתי. אם אני מחפשת אהבת חיי לדוגמה, ואני מתחילה לשאול רצון, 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 מפרשת וזה אין רצון. אוקיי, אז אני מפחדת לאבד את זה בעצם. מה? למשל, את הרצון של אהבת חיי, אולי בגלל זה אני לא רוצה לחפש את הרצון. תראי, אם הרצון, הבנתי, אם הרצון של אני רוצה אהבת חיי עושה לך טוב, אני לא מפרקי אותו. ואם הוא עושה לך רע, תפרקי אותו. מה זה תפרקי אותו? היא אמרה משהו אחר, היא אמרה שאם היא תשב עם עצמה ותשאל את עצמה למה אני רוצה את אהבת חיי, תגיד, זה יגיע למצב שהיא כבר יותר לא תרצי, תגיד וואלה, אני לא רוצה אותו בכלל, אז היא יותר רוצה, ואני לא רוצה לא לרצות את אהבת חיי, אבל לא, לא, טוב לי, טוב לי ששתלו לי בבית הזה, אני מוכנה לקחת אחריות למרות שאני לא יודעת מאיפה זה יגיע. אוקיי, אז היא אומרת, אז למה שאני אבדוק מאיפה הוא בא? בסוף אני אגלה שהוא לא שלי. אני לא מבין את השורה התחתונה, מה זה יעזור לך שתמצא את זה שלך או לא שלך? כן, בשלך. אתה אומר אני רוצה את זה, אני יכול גם לא לרצות את זה. אבל אתה אומר, תמיד כשאתה חופר עמוק, אתה מגלה שבסוף יש רצון שהוא לא בטוח שהוא שלך. לא, אם אתה חופר, השאלה היא אם הגעת לסוף של החפירה. אבל בסוף תמיד יהיה משהו שכאילו נראה לך לא שלך. מה? אבל בסוף תמיד... למה, בסוף אולי תגלה שאתה רוצה הכל. לא, אבל בסוף כמו שאמרת, מי גרם לך לפתוח את העיניים? יכול להיות שאתה תבין, שאתה גרמת לעצמך לפתוח את העיניים. איך אני אגיד את זה? זאת אומרת, איך תבין את זה? אני לא מבין באמת, השורה התחתונה, או זו שאתה קובע את הרצונות, או שמישהו אחר קובע את זה. או שמשהו אחר לגמרי. נכון. יפה, בוא נלך על האו-או, אבל נזכור שבאמת משהו אחר לגמרי. אבל יכול להיות מאוד מוצא. רגע, רגע. עכשיו, אם זה אני, זה קל, אני אומר, אז רצון יחליף ברצון אחר, נכון? זאת אומרת, אם גילית שזה שלך הרצון, אומר, וואלה, וואלה, גיליתי למה רציתי את זה, מאיפה רציתי, ועכשיו אני יכול לקחת אחריות, או להמשיך לרצות את זה, או להפסיק לרצות את זה. אבל זה לא הולך, עד שם אחרת לא הלך לכוחות, נכון? זה לא הולך, כי לא בדקת עד הסוף. או שלא בדקתי עד הסוף? בדקת עד הסוף? בדקת עד הסוף מאיפה הרצונות שלך מגיעים? אתה בטוח ב-100% מה התשובה בסוף? יש לך ודאות מוכל... נראה לי שכן זה לא, נראה לי שכן. אתה בטוח ב-100% שהרצונות שלך הוא שלך? אם כן, תסביר לי מאיפה הוא בא, ואם לא, תסביר לי גם מאיפה הם באו. לא, זה רק כאילו חלק שלי, והחלק אני לא יודע אם ישתרו אותם. שתלו לך רצונות? כן. מה? מה זאת אומרת שתלו לך רצונות? מה שתלו לך רצונות? בוודאי. מי שתה לך רצונות? לא יודע, אתה מגיע... מה זה לא יודע? מה זה לא יודע? שתלו לך רצונות. כמו שאתה אומר, אתה צפת עיניים, וזה לא אתה פתחת עיניים. זה מישהו שתה לך את הפעולה הזאת. אולי זה אתה גרבת על עצמך לפתוח את עיניים, אתה רק לא יודע. אולי אתה מסתתר מעצמך, מה שנקרא. אולי אני מסתתר מעצמי? לא, כי אתה... למה לא, למה לא, למה לא? אולי אתה בכלל אלוהים, אולי אתה בכלל אלוהים, ובראת את כל העולם, ועשית את הכל, ולפני שזרקת את עצמך לפה, כאילו הסתמת מעצמך את זה שאתה אלוהים, אולי זה המצב. אולי אתה אלוהים רק השתגעת ואתה חושב שאתה משעתה, ואתה בכלל מישהו אחר. יכול להיות. לא. איך אתה יודע שלא? אולי כן. אז אני אומר, אם היה כבש כאלה, היינו מחליפים רצונות ברצונות. לא, אבל אתה בגלל שאתה אלוהים, אתה גם, ואתה מספיק חכם ומתוחכם, עשית שזה גם יהיה קשה לחזור להיות אלוהים חזרה. זה לא משנה, עובדה היא זה שלא מצליח להחליף רצון ברצון, היא אומרת ש... עובדה, כי לא ניסית עד הסוף. למה לא ניסית עד הסוף? למה אתה אומר את זה? עד הסוף ניסית. ניסיתי, כמה ש... אתה יודע מה זה עד הסוף? אתה יודע מה זה עד הסוף? אני אסביר לך, עד הסוף זה... אם אני לא מצליח להחליף את הרצון הזה, אני לא רוצה לחיות, לא רוצה להתקיים.
זה אומר שמבחינתך, אם אני שואל אותך, מה אתה רוצה להחליף את הרצון הזה? אתה רוצה עוד משהו? לא, רק את זה אני רוצה. עד הסוף זה אומר שאתה לא רוצה שום דבר חוץ מאשר את הרצון הספציפי הזה. לדוגמה, אם אתה אומר, אני רוצה להחליף רצון ברצון, אני רוצה לחשוב אחרת, לא יודע מה, לא משנה מה אתה רוצה, לנסות עד הסוף, זה אומר שאתה אומר, זה מה שאני רוצה, אני לא רוצה שום דבר חוץ מזה. זה מה שאני רוצה, וכל השאר לא מעניין אותי. כמובן שאתה, מה אתה עושה בבוקר? פעולות שיגרמו לך להחליף את הרצון. עכשיו, 24 שבוע מה אתה שב על זה? אם תוך כדי, שאם תוך כדי שאתה רוצה את זה, אתה פתאום רוצה עוד רצונות, אז אתה לא באמת ניסית עד הסוף, כי לא כל המשאבים שלך הוקדשו למען הדבר. אם בן אדם אומר, אני מאוד רוצה, נגיד שיש לו איזו מחלה, אוקיי? ולמחלה צריך כמה כסף כדי לרפא אותו? כל הכסף. כמה כסף? מספר? 100,000. ויש לו 100,000. ורואים שהוא הולך ומבזבז את הכסף על דברים אחרים. אז הוא יכול להגיד, תודה, אני באמת כל כולי רוצה להתרפא? לא. אז אם אתה רוצה להתרפא, למה אתה מבזבז כסף על דברים אחרים? אתה יודע שזה על חשבון הרפואה שלך. עכשיו, לרצוב, הוא אומר, כן, אבל תראה, אני משקיע 99,000 ואני לא מתרפא, כי אני צריך להשקיע 100. זאת אומרת, לנסות להחליף מחשבה במחשבה עד הסוף, פירושו שאת כל המשאבים שלך אתה מקדיש למען הדבר. את כל הריכוז, את כל התשוקה, את כל האהבה, את כל תשומת הלב, את כל לא יודע מה, את הכל אתה מקדיש למען מטרה אחת. מספיק שאתה קם בבוקר ואתה מקדיש תשומת לב לעוד דברים חוץ מלאיך אני מחליף את המחשבה הזו במחשבה אחרת, הסימן שאתה לא באמת כל כולך רוצה להיפטר במחשבה הזאת. אם כל כולך היית רוצה להיפטר במחשבה הזאת, היית עוזב את כל הדברים. הוא אומר, אני עכשיו נפטר מנה ולא מעניין אותי כלום. אתה הבנת רגע, אתה הבנת מה זה עד הסוף? לא. אני חושב את השאלה פשוטה. לא, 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 לא פשוטה. אתה הבנת מה זה עד הסוף? כן, הבנת. מה זה עד הסוף? עד הסוף, שאתה משקיע את כל כולך באותו רצון. יפה, אתה ניסית עד הסוף להיפטר מחשבה מסוימת? אתה ניסית? אתה ניסית? לא, אין לך שם, לא, אתה עדיין מה שאני שאלתי. על מה? על מה שאני שאלתי? על משהו שכבר דיברנו. לא, לא, אבל אני רוצה עכשיו תשובה לשאלה אחרת, אבל יש לי שאלה אחרת כרגע. יש לי שאלה אחרת. האם אתה ניסית עד הסוף להחליף מחשבה מחשבה? יפה, ולכן אתה לא באמת בטוח במי זה תלוי, כי יכול להיות, יכול להיות שאם היית אומר, אני עכשיו הולך להיפטר המחשבה הזאת, ולא מעניין אותי כלום, היית מגן אמרה לה, אני שואלת בו בכלל. רגע, אבל אתה עכשיו חוזר לצולות. יש לך ימינה, שמאלה, ישר, ולא לעשות כלום, נכון? כל מה שלא תבחר, אתה תגלה שזה לא בטוח שזה רצון שלך. נכון, רק אם לא תבדוק עד הסוף. מה זה תבדוק עד הסוף? אמרתי לך, להחליט, אני עכשיו רוצה לדעת של מי הרצון הזה, וזה הדבר היחיד שחשוב לי בחיים. אני כבר תקוע בצומת. מה? אני תקוע בצומת, ושל מי הרצון הזה? שלך. תבדוק. הנה, בודק. זה אומר שאת כל הריכוז... לא, בסדר, אבל תקשיב. עזוב, לא צריך משאבים בשביל לבדוק את זה, אנחנו בצומת. לא צריך משאבים. אני ואתה בצומת, מה עושים? תשאל את עצמך. כן. אוקיי, נגיד אתה מרגיש שאתה רוצה לפנות, אתה בעצם שואל איך לבדוק. כן. אוקיי, מה אתה מרגיש שאתה רוצה לפנות עם מינה? עם מינה, נגיד. עם מינה, אוקיי, תשאל את עצמך, שלוש אותיות. מה השאלה שלוש אותיות? למה? אין לי תשובה. אז איך אתה יודע? אין שום תשובה. אין לך השערה, משהו, אולי כי שם יש דרך, לא יודע, משהו. אין לי השערה, כי ימין זה ימין, קל. ימין זה הכי קצר. קצר. יפה, אז למה אתה רוצה לפנות ימינה? סתם, בלי תשובה. לא, אבל זה לא נכון, אל תשקר את עצמך, כן תשיבה. אני לא משקר את עצמך. אתה עכשיו תזוז טיפה לימינה שלי. לא, אבל בחרתי ימינה, יכולתי לפעול גם שמאלה, נכון? מה? יכולתי לפעול גם שמאלה. אנחנו עדיין שואלים, למה אתה כרגע רוצה לפנות ימינה? כי? זה יותר קצר. לא, כי אין סיבה. אז למה אמרת לפני רגע כי זה יותר קצר? אתה אומר, תעלה סיבה כי. כן, אתה בטוח שאין שום סיבה? אין סיבה. אתה בטוח 100%? אין 100%. אוקיי, אז הרצון של מי הוא? לא יודע. הוא שלך? לכאורה. הוא שלך בסוף הרצון? כן. אז למה אתה רוצה אותו? אז למה אתה אומר שהוא שלך אם אתה לא יודע למה עשית אותו? זה שאני אומר לך, אז מה שלא תעשה... אם עכשיו רוצים אצלך גופה בבית, ואתה לא יודע שאתה רצחת אותו, ואתה לא יודע של מי זה, זה אומר שזה שלך? אבל אתה מגיע... רגע, זה שאתה לא יודע מאיפה זה מה. אתה מגיע לאותה נקודה בסוף. אם אתה תחתור מספיק עמוק, אתה תגלה כאילו שזה לא שלך, אפילו שזה אצלך. אבל אם אתה תהיה בטוח שזה לא שלך, אז גם פתרנו את הבעיה. איך פתרנו את הבעיה עם זה? אני עדיין לא מצליח להחליף רצון ברצון. לא, כי אם אתה תהיה בטוח ב-100%, זה בכלל מישהו אחר שם לי פה את הרצון, אתה פשוט עשית ככה, נכנע וזהו, רמת לבן לבן.
אין יותר מה ללחם, נגמר המלחמה. אבל כשאתה תחתור לעומק, זה מה שתגלש, זה לא כאילו לא שלך. אם אתה תהיה בטוח שזה, תקשיב, אנחנו נלך לרמת עומק יותר עמוקה. אתה סובל, לא בגלל שאתה לא רוצה, הוא אומר, הוא שואל שאלה כזאת, הוא אומר, מה יעזור לי שנגלש שזה לא רצון שלי? בסופו של דבר, אני עדיין לא רוצה את זה, את מה שקורה לי. נכון? תגיד שאתה מרביצים לך, אתה אומר, וואלה, זה לא אני לא רוצה, זה מישהו אחר גורם בגלל לרצות את זה. לי כואש. אבל עדיין הוא דחף לי את הרצון הזה, עדיין כרגע הצמיד לי את הפצצה, מה זה משנה לי שהפצצה שייכת לו, אבל עדיין אני מרגיש אותה. נכון, אבל, אז בואו תבינו יותר עמוק. רע לך... מה זה? כשאתה אומר בשביל אני לא יודע... הוא שאל שאלה נכונה. אם הוא בטוח שהוא לא תשמיע הרצונות, אבל אני שונה אליה. הוא שאל שאלה נכונה. בהבנה שלו הוא שאל שאלה נכונה. ראית? בהבנה שלו הוא שאל שאלה נכונה. ככה. הוא אומר כזה דבר. אם אני אגלה שהרצון שלי הוא לא שלי, איך זה פתר לי את הבעיה? אבל עדיין הוא אצלי. וכמו נגיד לדוגמה, נגיד שיש איזה... כל דבר רע שמצמידים לך אותו, אתה אומר הוא לא שלי, אבל עדיין אתה מרגיש אותו. אז מה עשינו בזה? אז קודם כל אני אומר לך שאם אתה בלב שלם, שזה מה שהוא ניסה לומר, אם אתה בלב שלם באמת תהיה ברור ב-100% שזה לא שלך, אתה גם לא תרגיש אותו יותר. אם אתה תהיה, כמו לדוגמה, שכשאני אומר לך, תגיד לי, שהוא לא רוצה משהו, זה אכפת לך? אתה אומר לי שלא, למה? כי ברור לך ב-100% שזה לא אתה. זאת אומרת, שאם היה ברור לך, זאת אומרת, אחת מהתשובות שניתנות פה היא, אם היה ברור לך ב-100% שהרצון שלך הוא לא שלך, לא היית מרגיש אותו, לא אכפת לך ממנו. הסיבה שלא, שאתה עדיין מרגיש אותו, זה כי יש לך את המקום שאומר, אולי הוא כן שלי. למדת? כמו לדוגמה, שאם יש רצון של מישהו אחר, ואתה יודע שזה לא רצון שלך, אתה אומר, אבל זה לא אני רציתי את זה, זה הוא רצה, זה מה אכפת לי מה הוא רצה? למה? כי אתה בטוח ב-100% שזה לא שלך. זאת אומרת, אם תהיה בטוח ב-100% לדבר על רצונות שלך, שבאמת לא שלך, ממש תראה אפילו של מי זה מישהו אחר, אז באמת לא אכפת לך מהרצונות, אוקיי? זה תשובה אחת. מה לא? לא מסתדר לי. מה לא מסתדר? כי אתה לא מצליח לדמיין שבאמת רצון שלך לא תזדהה איתו יותר. אבל אני אומר לך שאם תהיה בטוח ב-100% שזה לא שלך הרצון... אתה... יש פה איזושהי רמאות. אתה אומר רצונות טובים זה שלי. אבל מה שלא עושה... לא, אתה אומר את זה. אתה מרמת עצמך. עכשיו מבינים למה זה לא עובד לך. כי את הרצונות הטובים אתה אומר הם שלי. הרצונות הרעים הם לא שלי. לא עושים לי רע. זה שלי. אז זה שאני אומר למה זה לא עובד. הרעים, בוא נחקור לעומק, אתה תגלה שזה לא אתה, זה פתאום עצמך. אבל עכשיו הבנו למה זה לא עובד לך. כי אם הרצונות הן לא שלך, אז גם הטובים לא שלך. אתה אומר, לא, אבל אם אני אגיד שלא שלי, אני לא יענה יותר. תאמין, אתה לוקח אחריות על משהו שהוא לא שלך, ואז אתה אומר, למה לקחו, למה... אתה עובד עליי, אתה שאני מתאר גם לתאר הטובים שלי? זה? רגע, רגע, זאת תשובה אחת. תשובה שנייה, בוא נניח שבסופו של דבר אתה תרגיש את הרצון ותבין שהוא לא שלך, ב-100% הוא לא שלך. כולם לא שלי. כן, ברור, הכל. גם את הטובים לא שלי. ברור, זה ברור. אבל בוא נניח בכיוון אחר, בוא נניח לדוגמה שבסוף אתה מרגיש את הרצון ואתה מרגיש שהוא לא שלך. אוקיי, הוא לא שלך, אבל בכל זאת אתה מרגיש אותו. נניח שלמרות שהוא לא שלך, אתה בכל זאת מרגיש אותו, אז מה עושים? עכשיו ניכנס עוד יותר עמוק. רע לך לא בגלל שיש משהו שקורה ואתה לא רוצה אותו. רע לך בגלל שאתה לא רוצה את זה שיש משהו שקורה ואתה לא רוצה אותו. מה? עוד פעם, ריכוז. ניכנס לרמת עומק יותר גדולה. למה רע לך? לא בגלל שאתה לא רוצה את מה שקורה. רע לך בגלל שאתה לא רוצה את המצב שאתה לא רוצה את מה שקורה. אל תמתיני כמה דקות. רע לך לא בגלל שאתה לא רוצה את מה שקורה, רע לך בגלל שאתה לא רוצה את המצב שאתה לא רוצה את מה שקורה. ולכן, אם אתה תהיה בטוח ב-100% שהרצון שלך הוא לא שלך, אז אתה תבין שאתה לא יכול להתנגד לזה, ותבדוק שאתה גם לא יכול להתנגד לזה, ותראה שאתה גם לא יכול להתנגד לזה, דיינו הוא בכלל לא שלך, ואז אתה פשוט לא תוכל לדמיין שהרצון שלך מתאים למציאות, ואז לא יהיה לך רע בגלל שאתה לא רוצה את המציאות. עוד פעם, אתה בסוף יכול להגיע למצב שאתה לא תרצה את המציאות ולא יהיה לך מזה רע, כי אתה פשוט תבין מחויב שאני לא ארצה את המציאות וזהו.
אם אתה לא תהיה מסוגל לדמיין שאתה כן רוצה את המציאות, גם אז לא יהיה לך רע מזה שאתה לא רוצה את המציאות. אתה יכול להכיר עם דוגמה מוחשית? אם לא יהיה לך רע, אם אתה תהיה בטוח ב-100%, הרצון הזה הוא לא שלי, לא בשליטתי, לא כלום, ולא תהיה מסוגל לדמיין, עכשיו נוסיף ולא תהיה מסוגל לדמיין שאתה יכול לעשות משהו, ושהוא פתאום יכול להתחלף למשהו אחר, אתה פשוט משחרר לגמרי, ונכון שאתה עדיין לא תרצה את המציאות, אבל אתה לא תתנגד לזה שאתה לא רוצה את המציאות. כאילו, יהיה לך רע, אבל לא יהיה לך רע מזה שרע לך. נכון, אז בעצם הדיון הזה נכנס לאותה רובריקה של מה שקורה, מה שאני חושב שקורה, מה שאני חושב שאני רוצה, זה אותו משחק. בסוף זה הכל נכנס לתוך. אבל יש ביניהם שוני. השאלה למה אני רוצה ולמה אני חושב שזה קורה, זה אותו שאלה. למה אני רוצה משהו ולמה אני חושב שקורה משהו, זה אותו שאלה. לשאול למה אני לא רוצה שיקרה לי משהו, זה בדיוק כמו לשאול למה אני חושב שקורה לי משהו. מי מביא לי את המחשבות של הרצונות ומי מביא לי את המחשבות של מה שקורה? תגיד, אני לא רוצה שיקרה שירביצו לי. אתה יודע מאיפה בא אני לא רוצה שירביצו לי? מאיפה שבא אני יודע שמרביצים לי. בסוף אתה בנת משהו שדוחפים לו מחשבה, מרביצים לך, דוחפים לו, אתה לא רוצה שירביצו לך. שניהם הגיעו באותו מקום. יש אבל איזה הבדל בין שתי הנסחאות האלו. אמרת פה, אם אני רוצה להרחיק את עצמי מהרצון שלי, כאילו להתבונן עליו, לראות שמי הרצון הזה, יש פה קצת משהו שונה. אני אומר לך שהטכניקה היא כזאת, תקשיב. אבל אני רוצה להבין. כן, מה? באמת שאתה רוצה להבין? יש לי שאלה בראש, אני חייב להבין אותה. אני שואל אותך, האם יש הבדל בין הנסחה הזאת, של לחקור מאיפה בא הרצון שלי, לרובריקה של להתבונן במה שאני חושב. אין הבדל. אבל לכאורה, זה שאני חוקר איפה הרצון שלי, כאילו... אתה בעצם צריך לדלות משהו אחר. אתה בעצם, או מקרב אותך לרצון, אתה בעצם צריך לדלות משהו אחר. מאיפה הכל מתחיל? מאיפה הכל מונע? מה גורם להכל לקרות? מה גורם לשמש לזרוח? מה גורם לי לראות את השם בזורחת? או מה גורם לי לראות את השם בזורחת? יכול להיות שהיא לא זורחת, אני רק חושב שהיא זורחת. ומה גורם לי לרצות או לא לרצות איזושהי זורחת? אתה קיים, ואחד השם מזורחת, שתיים אתה יודע שהיא זורחת, שלוש אתה רוצה או לא רוצה. מה גורם לי לזרוח? מה גורם לי לדעת או לא לדעת? מה גורם לי לרצות או לא לרצות? ומה גורם לי בכלל לשאול את השאלות האלה? מה גורם לי בכלל להיות קיים? למה אני בכלל קיים? למה אני בכלל רוצה משהו? למה אני בכלל יודע משהו? למה אני בכלל מרגיש משהו? ואז, מה תגלה בסוף? בסוף לא תהיה שום שאלה. בסוף, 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 אתה גם לא תגלה שזה שלך, ואתה לא תגלה שזה לא שלך. אתה תגלה משהו אחר. תגלה שלא גורם שום דבר אולי. אתה תגלה... אתה צריך להגיד מה לגלות. כל אחד שיגלה, יגלה. אתה מגלה לי מה לגלות? אתה צריך לגלות. אז אני אומר לך, מה תגלה בסוף? מה לגלות? בסוף תגלה, שאין הבדל בין השניים. אז אתה אמרת. שום שאלה. בסדר, אז הנה אני אגלה לך. לא, לא גילי, אתה אמרת לי. בסוף אתה תגלה שאין הבדל בין אני ללא אני, ואין הבדל בין רוצה ללא רוצה, ואז לא תהיה לך שאלה מי רוצה בכלל. אין שאלה מי רוצה, כי אין הבדל בין רוצה ללא רוצה. מה, אתה אל תגיד במוחלט לא נכון. אתה רוצה עכשיו משהו? גם. של מי הרצון, שלך או לא שלך? חצי חצי. מה זה חצי? תלוי, את מי אתה שואל? מאיזה רמה אתה שואל? אתה שואל, שבאת מתחרק, אותך אני... מי זה אותי? אותך, את אליי. מה אתה רוצה לדעת? לא. כי שתי התשובות... אתה מחליט לי שיש שאלה ואתה אומר לי מה התשובה? אני אומר לך שאני שאלה, אין הבדל בין רוצה ללא רוצה. לא, לא, תגיד לי, אתה רוצה או לא רוצה? אני אומר לך, אין הבדל. לא, תגיד לי, אתה רוצה או לא רוצה? אומר לך, אין הבדל. גם יש הבדל, אבל גם אין הבדל. השורה התחתונה היא... אם הרצון שלי, אני יכול להחליף אותו, נכון? לא, לא. לא נכון. השורה התחתונה זה לא אם אתה יכול להחליף את הרצון. זה איך לא רע לך מכך שאתה רוצה משהו שונה המציאות. אל תשכח, המטרה היא לא איך להחליף את הרצון. המטרה היא איך לא לסבול מהרצון. אבל אם הרצון... רגע, אתה זוכר את זה? רגע, אתה זוכר את זה? לא, רגע. רגע, אתה זוכר את זה? אתה זוכר את זה אבל? מה אתה זוכר? מה אתה זוכר? אנחנו לא אכפת לנו איך תחליף את המחשבה. אכפת לנו שלא תסבול מכך שאתה רוצה משהו. ולכן אם תגלה שהיא לא שלך, אתה לא יכול להחליף אותה, אבל לא רע לך מכך שיש לך אותה. אבל אתה תסבול מזה שכל הרצונות הטובים שלך גם לא שלך. לא נכון. מה? אם אתה מגיע למצב שהרצון שלך הוא לא שלך, נגמר הסבל זה הענאה. וגם הענאה? נכון, אמת. אמת, אמת. אם גונבים לך 100 שקל ואתה אומר זה לא שלי,
ונותנים לך 100 שקל, זה גם מה שלי. אז אבל מה עשית בזה כאילו? שאתה לא סובל יותר. גם לא מאושר יותר. נכון. נו. אז בגלל זה... אתה חושב שזה לא כדאי? לא. אוקיי, אז מה אתה מציע? אני מציע כאילו שקל אחר. מתחפש. לא, כאילו, המחשבות הטובות שלי, לא טובות אין ראשי, כאילו, המחשבות הטובות שלי. אני אתן לך טיפ. לא. ובזה נסכם את העניין הזה. במקום לבדוק מה יצא לי מזה, האם זה שחרר אותי מהסבל, האם זה עשה לי יותר טוב, האם זה עשה לי פחות טוב, ומה אני ארגיש אם אני לא ארגיש שום דבר, ואולי כשאני לא ארגיש שום דבר יהיה לי הכי רע, אולי כשאני לא ארגיש שום דבר יהיה לי הכי טוב, אולי אם אני לא אענה ולא אסבול, אולי זה יהיה הכי טוב, אולי אם אני לא אענה ולא אסבול, אולי זה יהיה הכי רע. במקום להסתבך עם מה יצא לי מזה, נסה לברר מה האמת. מה האמת? שלי הרצון או לא שלי? מאיפה הוא מגיע? לא אכפת לי מה יצא, מה שיצא יצא. מה שיצא יצא. אם בסוף יצא שזה סבל שנכנסת למצב של סבל נצחי, זה מה יש. נכנסת למצב שלא של נצחי, הרווחת. לא נכנסת לשום מקום, תחליט איך אתה מתייחס לזה. במקום להתחיל לעשות את החישוב, רגע, זה לעשות עם מושר יותר, לעשות עם מושר פחות, מה האמת? רצון שלי או לא שלי? זהו. אבל אני לא מבין את התשובה, אין תשובה כנראה לזה. אולי בסוף אין שאלה. מה? אולי בסוף אין שאלה. אבל למה אתה, למה אם אתה מדומות תורתת? מה? אתה, אנחנו באותה צומת. איך שלא תחבור לזה, יש תשובות סותרות. יכול להיות שזה שלי, יכול להיות שלא שלי, אבל זה מקדם אותי. זה מקדם אותך שכשתרצה למצוא תשובה לשאלה הזאת סופית, כשתרצה להגיד, אני עכשיו רוצה למצוא לזה תשובה, ולא אכפת לי מכלום, אז תשב עם עצמך, ואת כל המשאבים שלך תקדיש לזה, את כל המשאבים, משאבי זמן, תשומת לב, רצון, לא יודע, כל המשאבים, אתה אומר, אני עכשיו מוצא תשובה ברורה לדבר הזה, ואו שאני אגלה שבסוף יש ספק, או שאני אגלה שבסוף זה שלי, או שאני אגלה שזה לא שלי, או שאני אגלה שאין שום שאלה, או שאני אגלה משהו, ואני רק בטוח בזה ב-100%, שאתה אומר, ברמתי, וזהו, ואין לזה יותר, ואין פה מה לחקור יותר, כי אני בטוח בתשובה ב-100% סופי. אבל אתה תהיה בטוח ב-100% סופית רק שתיתן את כל כולך למען הדבר. עד שאתה לא תיתן 100% מעצמך, תמיד יהיה לך ספק. אולי אם אני אבדוק עוד קצת, אני אגלה אחרת. הסיבה שיש לך ספק זה כי אתה לא בודק ב-100%. נכון, למה אני צריך לבדוק ב-100% מה שבדקת? כי אתה לא בטוח שמה שבדקת זה נכון. לא, אני חושב שאתה בדקת את זה עכשיו. אני מסביר לך עוד פעם. אתה, כדאי לך להגיע לוודאות. לא משנה מה תהיה התשובה, אם אתה תהיה בטוח במצבך יהיה הרבה יותר טוב. עכשיו, אתה צריך להגיע לוודאות לגבי משהו. או שאני בטוח שהרצון שלי, או שאני בטוח שהוא לא שלי, או שאני בטוח שהוא חצי שלי, לא חצי שלי, או שאני בטוח שאין פה שאלה, משהו צריך להיות בטוח, רק תהיה בטוח במשהו, בסוף הרגע נתקדם, תהיה בטוח, נראה כך מה עושים עם זה. לא יודע, נראה לי חצי חצי יותר קל. מה זה נראה לי? אין נראה לי. בוא נאמר על חצי חצי. בוא נעשה עסקת טיעון, נגיד אני לא זוכר, בוא נעשה עסקת טיעון, כמה זה חצי, לא שלי, מה שאני לא בוא נעשה זה שלי. אתה בכלל עושה קומבינה. כן. בסדר, זה אם תצליח, אם תצליח. תצליח, מה אתה אומר? בוא נעשה חשיבה חיובית, אם זה שלי זה שלי, אם זה טוב זה שלי, אם לא טובה שלי. שגע, ומי אמר שהוא ישקיע את עצמו ב-100% בדבר אחד, להגיע את התוצאה? אם אתה תבדוק בהיגיון, אז אם אתה בטוח זה שלך, אתה שולט בזה. אם אתה בטוח שזה לא שלך, אתה נכנע לזה. אם זה חצי חצי, אז מהצד שזה שלך אתה שולט, מהצד שזה לא שלך אתה נכנע. איך שלא צורם את זה, אם אתה רק בטוח במשהו, אתה גם חווה אותו. אם אתה בטוח במשהו, אתה גם חווה אותו. אני אומר לך שבסוף אתה תראה שאין שום שאלה עליך. מה זה אין שום שאלה, אלוהים? אתה בא לבוא. יש שאלה. מה זה אין שאלה? אין שום שאלה, זה אין הבדל בין בטוח ולא בטוח. אתה בסוף תגיע למצב שלא תשאל את עצמך. לא, לא, לא. אם אין שאלה, תשאר שם בבית, חי את החיים, אין שאלה. אני הבנתי מה אתה שואל. הוא שואל שאלה אחרת. אתה שואל, אם בסוף הגעת למסקנה שאין שאלה, אז למה אתה עושה פעולות? נכון. אני אגיד לך, בסוף גם השאלה הזאת לא תהיה לך. לא, נו, אז אתה... לא, אני אומר לך. זה חידוד אחד גדול, אז מה? תקשיב, רק עכשיו גילית שכל זה חידוד אחד גדול? השאלה היא היותר קשה, זה איך אתה לא מצליח לשלוט במחשבות שלך, אבל מנסה להבין אותי את עצמך, אתה לא מבין. נכון. אז מה אתה מנסה להבין אותי? כי אני מנסה להבין את עצמך. אתה יש לך רצונות שעושים לך רע, אתה לא מצליח להיפטר מהם, ואתה לא מבין למה אתה רוצה אותה, ואתה לא בטוח אם שלך או לא שלך, ואתה חצי זורק אחרות על מישהו אחר. לא, אוקיי, אתה אומר בסוף תגלה שהכל זה אחד, וזה לא משנה אם יש שמי הרצון. אני אמרתי שהכל אחד. כן, אתה אמרת שזה לא משנה, תגלה שהכל. אוקיי, נעשה אחרת.